שלום, אני ערן סולומון. לפי התחקיר הקטן שעשיתי בפיתוח שמיעה, הנושא שבגדול מעניין את רוב האנשים זה זיהוי מהלכים הרמוניים. מה כל כך חשוב בזיהוי מהלכים הרמוניים? מה חשוב הנושא הזה? בעצם זה נותן לי את האפשרות כשאני שומע נניח שיר ברדיו, שכחתי, אין כבר רדיו בעולם, כשאני שומע שיר ביוטיוב או צופה בו ושומע את, את האקורדים שלו, אני בעצם תיאורטית על פי ההבנה הזאת, על פי היכולת הזאת, אני אוכל לבוא לכלי נגינה הרמוני וישר לנגן את האקורדים כמעט אפילו בלי לשחק, בלי להתקשקש עם זה, בלי לנסות. אני מוכרח להגיד שיש אנשים שזה אצלהם טבעי, זה ככה משהו שהוא גם קשור לכישרון והרבה למוטוריקה, איזושהי שליטה בכלי, בפסנתר או בגיטרה, האצבעות פשוט נופלות למקום הנכון עם איזו אינטואיציה, קשר, אוזן, יד, ככה מורכבים. נוכח להגיד שאני עצמי לא ממש כזה ספץ בקטע הזה. אבל מה שאני מציע לכם, וזה באמת לא כל אחד הוא, יש לו את היכולות האלה, ומה שאני מציע לכם בשיעור הזה, בשיעורים הבאים, הוא באמת משהו שעובד ככה יותר דרך השכל, ומאפשר לכל אחד בעצם להגיע ליכולת הזאת ששומעים שיר ויודעים מה האקורדים שלו, לא רק שיר, גם יצירות קלאסיות, גם מהלכים מורכבים, וכמובן כל זה במוזיקה הרמונית, המוזיקה המערבית שרובנו משוקעים בתוכה, לטובה ולרעה. השיעור הזה הוא בהחלט כבר לא להדיעות, והוא דורש איזשהו ידע מקדים לגבי התהליכים העיקריים של ההרמוניה, איך מנגינה מתאימה לאקורדים, איך אפשר להשתמש בצלילים שזרים לאקורד וכולי. ובעצם אני סומך על זה שהידע הזה נמצא אצלכם. למי שלא, אל דאגה, הכנתי כבר שנה שעברה קורס שלם שנקרא הרמון שירים או הרמון מנגינות בסיסי, יש לו שני שמות, ככה תסתכלו באינטרנט, שאפשר לרכוש אותו, ושם באמת אני מלמד מרמת הידיעות ועד רמה בהחלט מספקת לשיעור של עכשיו את הנושא. אז כרגיל, הנה הקישור פה למעלה, ואם לא פה למעלה אז כאן למטה מתחת לסרטון, להרמון שירים, הרמון מנגינות בסיסי. אז אנחנו נתראה בשיעור עצמו. שוב, תלחצו על הקישור, כאן להסעה לשיעור, לאתר. התוכנית שלי עכשיו בכל השיעורים הבאים, בכל הסרטונים הבאים, לעבוד בצורה הזאת. זאת אומרת, שיעור, סרטון קצר שמסביר את עיקר הנושא, ואז מעבר לשיעור עצמו, שיהיה בתשלום מינימלי, בערך טיפ של בית קפה בשלב הזה, אז אולי כדאי לנצל את ההזדמנות. אז בשביל לעבור לשם תלחצו על הקישור הזה. אז מי שנמאס על הפרוצדורה הזאת ורוצה לדלג ישר לשיעור, אז תמצאו את הדרך, פשוט תלכו ישר לקישור ותעברו לשיעור עצמו. אז להתראות בשיעור, ביי.